שלום חברים, עוד סרטון חדש שלנו. בואו היום נשחק ברובלוקס ודקוין. אני לא יודע אם אתה רואה את הסרטון, אבל פליז תקשיב עד הסוף. איזה מישהו יתחפש לדמות שלך ואמר שזה אתה. אם זה אתה אני לא יודע. אז הוא פרץ לי לא כל כך פרץ, כן? הוא גנב לי את כל הדברים. אז פליז, אם אתה מקשיב בסרטון הזה, פליז תעזור לי. הוא הוריד לי את כל הדברים שלי. אני אומר בוא נעשה שרת. הנה. ככה עושים שרת לבד. בואו נעשה את זה. בואו. רק היום ידעתי על זה. חכו רגע חברים, אני רגע הולך. יאללה חברים, הנה הגעתי. יאללה, בואו נבדוק. רגע, לפני הכל לא, אני לא אכנס כי אין כאן אף אחד. יודעים מה חברים, בואו ניכנס לשרת שיש בו אנשים. לא כל כך הרבה אנשים. הנה. הנה יופי. אוקיי. איזה מסכן, הרסתי לו את זה. עוד 16 דקות.